לכולם, כאן אורן מוויקס מיאפ. בסרטון הקרוב אני רוצה להראות לכם איך לתת הרשאת גישה לאנשים אחרים באתר שלכם, או הוספת קונטריביוטור באנגלית. בין אם מדובר בשותף שלכם בעסק, או עובד שאתם רוצים שיעדכן לכם תוכן באתר, או סתם שיהיה עוד מישהו עם פרטי כניסה לגיבוי, כדאי להכיר את האפשרות הזאת. אז כמו שאתם רואים, פתחתי לי פה אתר, שבגלל שאני פתחתי אותו, אז רק לי יש אפשרות גישה לאדיטור ולשינוי התכנים. על מנת שאוכל להוסיף הרשאת גישה נוספת, אני צריך ללחוץ על Manage Sites. ופה למטה אנחנו נראה שיש לנו כפתור בשם Roles and Permission. שימו לב שאם נחזור אחורה, ניתן להגיע ל-Roles and Permission גם דרך אחד הריבועים כאן שנמצאים למטה. פשוט נלחץ על Roles and Permission, נגיע לאותו מקום. כמו שאתם רואים, יש כאן כתובת האימייל שלי, ואני האונר של האתר, כלומר רק אני יכול להיכנס לאדיטור של האתר ולשנות תכנים. במידה ואני רוצה להוסיף מישהו נוסף, אני נלחץ על Add Contributor. יש לי כאן אפשרות להוסיף אימייל. זה האימייל של האדם שאני רוצה שיהיה לו הרשאת גישה. חשוב לציין שזה צריך להיות אימייל לבן אדם שכבר עשה יוזר בוויקס, כלומר פתח יוזר ראשוני בוויקס והוא משתמש פעיל. ברגע שאני אשים את כתובת האימייל שלו פה וילחץ על Send Invite, הוא בעצם יקבל הזמנה להיות עם הרשאת גישה באתר שלנו, והוא יוכל להיכנס לאדיטור ולשנות דברים מסוימים. שימו לב שיש כאן אפשרות לבחור איזה סוג של גישה תהיה לאדם שאתם בוחרים. בין אם זה יהיה גישת אדמין, Back Office, בלוג אדיטור, בלוג רייטר. זה בעיקר לאנשים שכותבים עבורכם את הבלוג. וגישת האדמין היא הגישה הכי גבוהה שיש, שבעצם אדם שיש לו את הגישה הזאת יוכל לעשות כל שינוי באתר שלכם. בוא נגיד 85% מהשינויים באתר שלכם הוא יוכל לעשות, ואתם יכולים לבחור אם הוא יוכל לעלות דברים לאוויר או לא. ברגע שלחצו Send Invite, גם אותו אדם יקבל מייל שהוא יצטרך לאשר אותו, וברגע שהוא יאשר אותו אתם תקבלו מייל חזרה שאותו אדם קיבל את הגישה הזאת, וברגע שתהיה לו את הגישה גם הוא יוכל בעזרת היוזר שלו והפסוורד שלו להיכנס לתוך האדיטור שלכם באתר, פשוט לשנות דברים ולעלות אותם לאוויר. זהו, אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם, שיהיה לכם יום מקסים.